ערב טוב למארגני ומשתתפי כנס העשור של תנועת אם תרצו. היום אנחנו מציינים עשור להקמת תנועת אם תרצו, התנועה שחרתה על דגלה לפעול על פי ערכי הציונות, תוך שמירה על צביונה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. יצא לי לעקוב אחר העשייה שלכם לאורך השנים, ואני מצדיע לכם על עבודתכם הנאמנה אל מול ארגוני ה-BDS והדה-לגיטימציה של מדינת ישראל וחיילי צה"ל מצד ארגונים ומוסדות בארץ ובעולם. פעילותכם לנוכח הטרור המדיני מצד ההנהגה הפלסטינית ופעילות של תומכי החרם על מדינת ישראל לא רק חשפה את האמת מאחורי תעשיית השקר, אלא סייעה לא פעם להסברה הישראלית בעולם, ועל כך מגיעה לכם תודה והערכה. כשר הביטחון חשוב לי לציין לשבח את פועלכם למען הסרת המסכה מעל פניהם של ארגונים ופעילים המשמיצים את חיילי וקציני צה"ל העושים לילות כימים בשמירה ובהגנה על ביטחון מדינת ישראל ואזרחיה. אני מאחל לכם המשך עשייה פורייה ושנה טובה ומבורכת.